ליפן נסעתי כי מאוד התעניינתי בזן ורציתי מאוד מאוד להיכנס אפילו למנזר זן, אבל הבנתי שכדי להיות במנזר זן, דבר שבסוף דרך אגב לא קרה, צריך לדעת ממש ממש טוב יפנית וגם להבין את התרבות היפנית, את המנהגים. אז קיבלתי עצה להתחיל עם אייקידו. ובאמת, איך שהגעתי ליפן, מצאתי דוז'ו ממש טוב, והתחלתי להתאמן ברצינות כל יום. אבל כל הזמן המחשבה על זן ככה קיננה לי בלב. ובוקר אחד קראתי בעיתון שם, עיתון באנגלית, כתבה קטנה כזאת על חליל יפני מסורתי שנקרא שקוהאצ'י. ומה שמאוד משך את תשומת הלב שלי היה שהחליל הזה תואר כחליל שהנגינה בו משלבת איזושהי טכניקת נשימה שהמקור שלה הוא בזן, במדיטציה של זן. וזה מאוד מאוד סקרן אותי, אז אני גזרתי את הכתבה ושמתי אותה ככה בכיס כדי שיהיה לי אותה ככה. ומיירתי לעבודה באותם ימים, זה היה בערך בחודש השני או השלישי שלי ביפן, עבדתי במסעדה איטלקית מאוד נחמדה במרכז קיוטו. בבוקר נהגתי לעבוד כמה שעות ואז בצהריים לאכול ארוחה טובה וחזרתי חזרה לחדר ואז הלכתי לאימונים בערב. והגעתי ככה לעבודה עם הידיעה הזאת מהעיתון מקופלת לי בתוך הכיס, ובאותו יום, בזמן שהכנו את המסעדה, המנהלת של המסעדה, קראו לה לורי, אמריקאית במקור, היא אמרה לי, זאב, אתה יודע, התחלתי ללמוד שקוהאצ'י. אמרתי לה, מה? אמרתי, כן, ממש במקרה גיליתי שהשכנה שלי מורה לשקוהאצ'י. הלכתי ברחוב, שמעתי צלילים, צלילי חליל, דפקתי לדלת והתקבלתי. אמרתי לה, את לא תאמיני לאורי. הוצאתי מהכיס את הכתבה הזאת, אני מראה לה, אמרה, תראי, במקרה הבוקר גזרתי את הכתבה הזאת על שקוהאצ'י והנה את מספרת לי. אז היא אומרת, כן, זה חייב להיות סימן, אני לוקחת אותך אליה. וככה הכרתי את קומוי סנסי, או בשם הפרטי שלה, קזן. קזן זה שם האומן שלה, שם אומנית. ביפן לפעמים נהוג, יש אומנים שאו שהם נותנים לעצמם שם אומן, או שהמורה שלהם או המורה שלהם מעניקים להם שם לכבוד איזשהו מעבר למין תלמיד, לאומן, לרב אומן. והשם שלה קזן זה שם מאוד יפה, זה הר של פרחים. קה זה פרחים וזן זה הר ביפנית. זה החליל, נקרא שקוהאצ'י, ואני הייתי תלמיד ממש גרוע. למדתי במשך 5 שנים, אני אנסה לנגן, זה לא תמיד מצליח. בעצם חתיכת במבוק אחת, הנה השורשים של הבמבוק, הוא צומח בדרך כלל על מדרון וזה מעניק לו את הזווית, את הכיפוף הנכון. וביפן יש אומנים שמכינים, בונים את השקוואצ'י הזה, הוא מבפנים מצופה לקה, ובפייה שלו מוטבעת ממש פה כדי שזה יהיה חד וצליל חלק, חתיכה מקרן של תאו מים. השקוהאצ'י וגם המורה קומוי סנסי לימדו אותי כמה דברים שהשפיעו עליי לכל החיים, גם בלימוד באייקידו וגם בחיים. הראשון שבהם היה
ללמוד לא להצליח. זה ידוע שמי שמנסה פעם ראשונה לנגן בשקואצ'י לא מצליח להפיק צליל. מחזיק את השקואצ'י מול הפה ו... שום דבר לא יוצא. לפעמים לא בשיעור הראשון ולפעמים אפילו לא בחודש הראשון. זה לוקח זמן. היה אחד האמנים שיצרו את השקואצ'ים הכי טובים ביפן, היה לו שלט על הדוכן שלו. מי שיצליח לנגן בשקואצ'י שלי בנשיפה הראשונה, יקבל שקואצ'י במתנה. זה מאוד יקר, מאוד מאוד יקר, זה עולה אלפי דולרים. ובאמת באמת זה לא מצליח בהתחלה. יושבים בשיעור הראשון ושום צליל לא יוצא. וכעבור באמת רק כמה שבועות, אפילו חודשים, יוצא צליל, אפשר להפיק צליל שאפילו לא מתקרב להיות צליל ראוי, אבל אפשר להתחיל לנגן איתו יצירות. השקואצ'י משמש בדרך כלל לניגון יצירות יפניות עתיקות או מסורתיות, פחות לדברים מודרניים. אז זה הדבר הראשון שלמדתי, לא להצליח ולקבל את זה. וגם באייקידו ובעוד אמניות זה ממש אותו דבר, כי המורה מראה טכניקה והמתאמנים הוותיקים עושים אותה כל כך יפה באלגנטיות. ואז אני חושב שאני מבין ואני קם ושום דבר לא מצליח בהתחלה. ושום דבר לא מצליח ממש גם בחודשיים, שלושה ראשונים. וגם באייקידו זה אותו דבר, רק אחרי ארבעה, חמישה חודשים, חלק קטן מהטכניקות מתחילות להיראות כבר כמו אייקידו. ודבר השני שלמדתי ממנה זה נדיבות. כי היא הייתה מורה בכירה מאוד, מה שנקרא ביפנית שיהן, היה כתוב לה מחוץ לבית, היה שלט. שיהן, שיהנית של... שיהן זה מאסטר, מאסטרית של שקואצ'י. ולמרות זאת, היא ידעה שאני עובד במסעדה, ושאני בחודשים הראשונים שלי ביפן, ושאני עובד מאוד קשה, וכל הכסף משמש לי למגורים, למחיה וללימודים. אז היא אמרה לי שהיא תגבה ממני סכום מאוד מאוד נמוך, משהו, זה אלף ין, זה בערך 30 שקלים, זה הכל. השיעור פרטי, אחד על אחד, 30 שקלים לשיעור. ואז היא אמרה לי, עוד דבר, אני אשאיל לך שקואצ'י. והיא באמת השאילה לי לאיזה חצי שנה שקואצ'י. ואחר כך כשקניתי, היא אמרה לי, אני אקנה לך את השקואצ'י, זה עלה לי, קניתי את הכי זול. והכי זול עולה בערך 1,500 שקלים. זה הרבה, מאוד מאוד מאוד. והיא אמרה לי, אין בעיה, אני אקנה לך אותו, ואתה תשלם לי כל חודש כמה שאתה יכול. זה משהו שלמדתי ממנה, ובאמת גם בדוז'ו בארץ, פה, כשהתחלתי ללמד, כשבא תלמיד וקשה לו לשלם, אז אני משתדל ככל האפשר לאפשר לו להתאמן. אם זה ללא תשלום, תשלום נמוך, וגם בכל הנוגע לציוד, אני משתדל כשיש לי, אז להשאיל לתלמידים חדשים עד שיקנו, וגם כשמחליטים לקנות, אם זה יקר להם, אז לעזור להם ברכישה. הדבר הבא שלמדתי בזכות השקואצ'י זה באמת על הנשימה המיוחדת. הנשימה הזאת שהיא נשימה מהאף אל הבטן, אל תחתית הבטן, ואז נשיפה מאוד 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 ארוכה. שואפים אל הבטן ואז צריך לנגן ממש חלק ניכר מהיצירה בלי לשאוף כל הזמן. ממש ארוך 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 ארוך. ואני זוכר את המורה יושבת מולי ומנגנת את הדורמי, זה לא בדיוק דורמי, אלה תווים יפניים, זה סולם אחר, ואני לא מצליח לגמור אפילו לנגן את הדורמי פסו, והיא הייתה ממשיכה וחוזרת שוב ושוב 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 בלי לקחת נשימה. אמרתי, וואו, זה מדהים. ניסיתי ליישם בהתחלה את הנשימות של השקואצ'י בשיעורי האייקידו, ובמשך הזמן הבנתי מהמורה שלי שהנשימה באייקידו גם צריכה באמת להיות דומה מאוד. ואז קרה לי דבר מעניין, כי עבדתי באותם ימים במסעדה, ואני זוכר שכשהייתי בעמדה של הכנת המנות, והגיעו בבת אחת זרם של סועדים וסועדות לקראת הצהריים, נורא נלחצתי. הייתי ממש לחוץ ומתרגש וטועה, ואז המנהל של המסעדה כעסה עליי כל פעם שטעיתי. זה היה ממש נורא. ואז אמרתי לעצמי, הגעתי בבוקר, בוקר אחד, טיטטי ככה, טיטטי את המסעדה,
לפני שהסועדים מגיעים, ואז אמרתי לעצמי, היום אני נושם בזמן הלחץ, אני נושם את הנשימה של השקואצ'י ואת הנשימה של האייקידו. וכשהתחילו להגיע הקונים, אמרתי לעצמי, זאב, לנשום, נשמעת בטן, מהאף, מתחתית הבטן, להחזיק את האוויר רגע, ולנשוף לאט, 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 דרך הפה. ככה, שאיפה מהאף לבטן, ונשיפה איטית, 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 דרך הפה. ובאותו יום, כמעט ולא התרגשתי, לא טעיתי בכלל, והכל השתנה, זה שינה לי לגמרי, ומאז כל פעם שאני בלחץ או בסטרס, אני מנסה ליישם את הנשימה הזאת. דבר נוסף שקרה, בגלל הנשימה, השיעור נמשך שעה, ונושמים המון, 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 ולאט לאט מתחילים להרגיש סחרחורת, מין מה שנקרא היפרוונטילציה. סחרחורת ככה על גבול ההתעלפות, אבל זה אף פעם לא הגיע לידי כך. ומנגנים ומנגנים ומנגנים, המורה ואני, אחד ביחד. ואז כעבור בערך חצי שעה של נגינה ונשימה אינטנסיבית, פתאום עלו לי כל החלומות שחלמתי לילה קודם. כאילו שלא כאילו, ממש התת מודע התחבר למודע. וזו הייתה תמיד חוויה מאוד מיוחדת. כל שיעור זה קרה לי. איפשהו באמצע השיעור, או שלושת רבעי מהשיעור, פתאום הזכרתי חלום אחרי חלום אחרי חלום. זו הייתה חוויה מדהימה. גם החלומות האלה לפעמים משקפים כל מיני דברים, חרדות, מחשבות, תקוות, דמיון מופלא. ועוד דבר מעניין שגיליתי, זה שאני נהגתי לנסוע לרכב באופניים לשיעור. זו הייתה נסיעה של 20 דקות, חצי שעה. מאיפה שגרתי, עליות, ירידות, ובדרך חזרה תמיד מהשיעור, טסתי במהירות, בלי שום מאמץ, פשוט טסתי ברכיבה הכי מהירה, שיכלתי לרכב בלי להרגיש שאני מתאמץ, בלי להתעייף, ואני בטוח שזה בזכות הנשימה הזאת. עוד דבר מאוד מיוחד שלמדתי עם קומוי סנסי, זה יישמע אולי בהתחלה לא חיובי, אבל זה חיובי מאוד. זה לא לחכות לתלמיד. נהגתי להגיע אליה פעם בשבוע, בבוקר, בסביבות השעה 9 בבוקר. ישבתי מולה בישיבה על הארץ, בסייזה, ישיבה על הברכיים, וכמו שיושבים באייקידו, כפות הרגליים מתחת לישבן, ויושבים על הברכיים. ומה שלום חזב, שלום שלום, כמה שניות לאחר מכן היא הייתה שמה את החליל מול הפה שלה, מיד מתחילה לנגן, מול התווים. והיא ציפתה שגם אני בעוד רגע אתחיל לנגן. ואני לא הצלחתי לנגן ביחד איתה. תמיד איכשהו, מה קורה, מה קורה, מה קורה, איפה, איפה היא, ואז איפשהו, רק עבור איזה 10 או 20 שניות, הצלחתי ככה להדביק אותה ולהדביק את הקצב ולהצטרף אליה. עם הרבה זיופים וטעויות, אמנם, אבל להצטרף אליה לנגינה. וזה קרה כל שיעור. כל שיעור לא הצלחתי להתחיל לנגן ביחד איתה. והיא אף פעם לא חיכתה לי. אף פעם היא לא אמרה לי, אוקיי, אתה מוכן? שלוש, ארבע. לא, ישר, פשוט. מה שלומך זאב? מה קורה? מה עשית? אוקיי, מתחילים. טח, התחילה לנגן. ואני זוכר שהייתי ממש... החלטתי, אמרתי לעצמי, היום אני אצליח. הייתי רוכב באופניים אליה, נגיע אליה, ולא מצליח. רק אחרי אולי 3 או 4 שנים, הצלחתי מדי פעם להתחיל לנגן ביחד איתה. ולמה זה טוב? כי זה מלמד את התלמיד, מלמד אותי, מה שנקרא עירות התודעה. התודעה צריכה להיות עירה, לא לתת לתודעה להיות עצלה. ולתת לתודעה זמן להתכונן. כשצריך לעשות משהו, לבצע אותו מיד. עכשיו, אין הזדמנות אחרת. ביפנית זה נקרא איצ'יגו איצ'יה. לנצל את ההזדמנות ברגע שהיא מופיעה. כי רגע לאחר מכן, היא כבר לא תהיה. וזה היה משהו מאוד מאוד מיוחד, ואני לפעמים מנסה ליישם את זה. לפעמים בשיעור למשל, אני אומר, מבקש לעשות משהו, ואני נעמד ומצפה שכולם מיד יבצעו. יש איזו מהירות שבה צריכים להתבצע דברים בדוג'ו, באייקידו. ובחיים גם, כשקורה משהו, מיד, לא להתמהמה, לא להסס, לפעול. כמו שבנייק, חברת נייק אומרים, just do it. או כמו שספייק לי,
קרא לשם, לסרט שלו, Do the right thing, עשה את הדבר הנכון, תעשה את זה, תפעל. ביפנית אומרים, איצ'יגו איצ'יה, שזה הזדמנות אחת בחיים, מפגש אחד בחיים. עוד דבר שלמדתי זה להתגבר, כי בשיעור יושבים שעה שלמה בסייזה, שעה שלמה יושבים על הברכיים. בהתחלה זה כואב, ואחר כך זה יותר כואב, ואחר כך זה עוד יותר כואב, ובהמשך השיעור זה בלתי נסבל לחלוטין, ולא מוותרים. וכעבור חצי שעה בערך הרגליים נרדמות לגמרי. ותמיד לקראת סוף השיעור, כמו איסנסי איפשהו אחרי 50 דקות שנגינה, אמרה, בוא נגן עוד קטע אחד, אבל נשתה כוס תה או קפה. נעשה הפסקה קצרה. ואז היא ירדה לקומה של המטבח, ובזמן הזה ידעתי שיש לי 3 או 4 דקות לעבור מסייזה לישיבה מזרחית. וזה היה כרוך באיסורים רבים. זה כאב, את התחושה של נמלול ברגליים, ואם היא הייתה שמה מצלמה נסתרת ורואה איך אני נראה בזמן שאני עובר מסייזה לישיבה מזרחית, ואיזה פרצופים אני עושה, ואיזה תנועות אני עושה, היא הייתה מתפוצצת מצחוק. אולי הייתה לה מצלמה נסתרת, אולי זו הייתה הסיבה היחידה שבגללה היא השאירה אותי תלמיד שלה, כי באמת הייתי תלמיד גרוע מאוד. דבר נוסף שלמדתי בזכות הלימוד של חליל שקואצ'י הוא סלחנות כלפי תלמיד שעוזב. עשיתי משהו שבדיוק הדבר שאני תמיד מציע לא לעשות. ולקחתי הפסקה בשיעורים, בהתחלה היא נמשכה שבוע, שבועיים, אחר כך חודש, ואז גיליתי שאני כבר זהו, לא לומד אצלה. אז אמרתי לעצמי, אני אתקשר להודות לה, אני אכתוב לה מכתב, אני אקפוץ להגיד לה תודה עם איזה מתנה ביד. וככה עברה שנה ועברו שנתיים, וחזרתי לארץ. ובסך הכל הייתי 7 שנים ביפן, ולמדתי 5 שנים אצלה. כל כך הרבה דברים, ולמדתי בזכות היצירות מיוחדות מהמסורת היפנית, והיא לקחה אותי אפילו להופעות מסורתיות ולחזרות אצל החברות הישישות שלה שניגנו בקוטו, זה מין נבל כזה שהוא שוכב על הארץ, כלי מיתר מיוחד, כלי יפני, והיא נתנה לי אפילו להופיע ברוב חוסר כישרוני. היא הייתה המורה הכי טובה שיכולה להיות בשבילי. ותמיד הרגשתי רגשי אשם על כך שעזבתי בלי להודות לה כמו שצריך. ותמיד חשבתי, אוקיי, אני אכתוב לה מכתב, אני אכתוב לה שנה טובה מהארץ. כשאני אבוא לבקר ביפן אני אגש אליה, ואף פעם זה לא קרה. והנה, כבר עברו 20 שנה ואז שחזרתי לארץ, ועוד לא אמרתי לה תודה. ולכן, כשתלמיד עוזב את הדוז'ו והוא לא אומר לי תודה, להתראות, פשוט נעלם. אני משתדל להיזכר בכך שגם אני בעצמי עשיתי את זה, ושזה אנושי, ושלא תמיד קל לומר תודה, ושלא תמיד יודעים שאפילו שעוזבים, לפעמים חושבים, לא, אני עושה הפסקה, אני אחזור בטח בקרוב. ואז עובר כל כך הרבה זמן שזה כבר מביך יותר ליצור קשר ולהתנצל על כך. ולמדתי לא לקחת את זה קשה, ולא להיות נוקשה עם תלמידים, תלמידות שנעלמים בלי הודעה. ואז כשהם חוזרים, לקבל אותם בחיוך, או נפגש אותם במקרה ברחוב או איפשהו, תמיד בחיוך ובסלחנות ולא בתחושה לא נעימה. אז זה השקואצ'י, ואלה הזיכרונות שלי מהם. אני אהבתי מאוד לנגן, ואולי פעם אני אחזור לנגן, מי יודע, אם אני אמצא מורה או מורה, כי צריך הדרכה. כלי מאוד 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 מאתגר. עם צליל מאוד מיוחד. תודה שהקשבתם.